היי חברים, מה נשמע? מיקי דוק מווילה אלקסיס בגבעת נילי. איך אני אוהב את התקופה הזאת שיורד גשם ואני מרגיש פה ממש כמו בחול. אי אפשר לצאת לחול עכשיו, קצת קשה עם כל הבלגן שיש במדינה, אז אנחנו פה מרגישים ממש חול. חברים יקרים, אתם רוצים להגיע לחוות אווירה של חול, וילה מהממת בסגנון דאצ'ה, בסגנון דאצ'יה. יש את זה גם באמריקה וגם במזרח אירופה, כאלה מקומות. אנחנו היחידים בארץ, כאלה בתים, תסתכלו איזה יופי. בחורף אנחנו עכשיו, חודש פברואר, תראו איזה יופי, הכל פורח, הכל ירוק. אחרי גשם תראו איזה יופי. אבל אם אתם רוצים להזמין את הווילה הזאת, אתם מוזמנים להתקשר אלינו וליהנות מהווילה הזאת לסוף שבוע. חברים יקרים, שיהיה לכם סוף שבוע קסום ועם הרבה גשם. ביי ביי.